שוב יום שישי בבוקר, 10 בבוקר, רינה ומאיה. זה מחזיר אותנו ליום שישי בבוקר, לרינה שלנו, השם ייקום דמה, שעכשיו הם ביחד בשמיים מתפללים על הגאולה שלנו. ורינה די וגם מאיה, עם אותם מידות של אמונה, של גאולה, של טוב. מאיה הייתה אצלנו בבית לא קצת פעמים, הייתה, למדה בלוד, ועם חוזק גדול מאוד, פגשה את דביר ממש לפני שבועיים, שלושה, וסיפרה לו על רינה שלה. רינה די, השם ייקום דמה, וסיפרה לו על כמה הן דומות באמונה ובאופי. ועם ישראל שידע שיש לו בנות חזקות, והאויבים שלנו ידעו, אנחנו לא נתייאש. חג פסח, רינה, מאיה ורינה שלנו עכשיו בשמיים מתפללות על כולנו, אני מאמין בזה בלב שלם. הם שם עם הקדוש ברוך הוא ועוזרים לנו ממש עכשיו להחריט את האויבים ולתת כוחות פה למשפחה העצומה והמדהימה שיש פה, ולתת כוחות לכל הנוער שהוא נותן לנו כוחות לא לוותר. גם רינה וגם מאיה היו קשורים אלינו משפחתית, ואנחנו רוצים לתת מסר פה גם למשפחה, גם לעיר אפרת, לגוש עציון ולכל עם ישראל, שאנחנו לא ניתן לטרור בשום מצב לייאש אותנו, ולא נפסיק לטייל ונמשיך לטייל, וגם נמשיך עם האמונה החזקה בבורא עולם, ולא נוותר בזכות גם הנוער הנפלא שלנו, שיהיה בשורות טובות. שניר גם סוגר מעגל כאן. הסגירת מעגל שלי, אני עם מושג, אני לא מגיע כל כך להלוויות, אני קשה לי מאוד בתי קברות, אני מאוד אוהב חדרי לידה, אבל כאן איכשהו משך אותי איזשהו משהו, איזה כוח משך אותי כאן לכפר עציון. אולי בסיפור של כפר עציון לסגור מעגל אישי, כי אני אצל רינה שלי לא הייתי בהלוויה, הייתי פצוע, גם לא הייתי בשבעה, וכאן באתי ביחד עם המשפחה לסגור איזשהו מעגל ולהגיד זהו, אנחנו סוגרים מעגל של הטרור, ורוצים לראות מעכשיו גאולה. זה מה שאנחנו אומרים, שיהיה בשורות טובות.